היינו 10 אחים ואחיות, כשאני ואחותי תומות, בנות 13, אחים מבוגרות, והאחרונים תומים, בן ובת, בני 3 חודשים, שהגענו כולנו לאושוויץ. כמעט הטרנספורט האחרון. אבא הלך בין הצירים, עוד לא היה בן 40, אמא הלכה עם הילדים בין הבוגרים. אותי ואחותי אבא דחף בין הנשים הצעירות, שנשאר בחיים. אמא עמדה בשורה עם הילדים והזקנים, הייתה לה אחותי אתל על הידיים, ואחד הסדרנים אומר ככה בשקט באוזן של אמא, תעבירי את הילדה לסבתא ובואי בין הצירות, הצירה יפה ובריאה, את יכולה לנצל. לא הייתה לנו שם סבתא, אז אחת זקנה שמעה את זה, היא אמרה לי, אמא, טוב טוב, תביא לי את הילדה. לקחה את הילדה, ואמא ניסתה ככה להתקרב אלינו לשורה של הצירות שנכנסו לעבודה, לא למקום השמדה. אבל הילדים שמסביבה התחילו לבכות והיא חזרה באמצע. כשכבר ידעה מה הגורל שמחכה לה. וזה היה הסוף. אין ספק שכולם הושמדו באותו ערב. אמא שלי חיה רבקה, אבא שלי יוסי שמול הולנדר, והיה רב. אחותי חנלה, תמונה לא כל כך טובה, כי הייתה מאוד יפה. אחי מושי, הגדול של הבנים. אחי מנדי, השובב. אחותי גיטלה. אחותי שרלה. אחותי הקטנה, אתי, בת שנתיים. תעלה המשואה. המשמר יעבור אדום. משמר אדום.